אמא, תבקיני חזק. היא לא משתפת פעולה, כלבה שמשתפת פעולה. יש גם גילה. טננננננ מקרנה, טננננננ לא משתפת פעולה. צ'ה, מתעצוע. איך אתה מתעצוע? יופי, תגע, אפשר להתחיל משחק? רגע. אני השופט. אבל זה כדור מאפן, אין כדור. מה שלך מאפן? רגע. רואי. טן. מה זה באנטרקטיקה? ככה, אתה שם כובע. טוב, חבר'ה, בואו נתחיל משחק. מי? נגד ליד איפה אתה? אני מורן משיר. נגד חגי ורועי. אוקיי? פה זה לא צפת. מי נגד מי? אני ורועי. רונן, אני אזיין אותך, די. מה אתה רוצה? אני מצלם, מה אכפת לך? שיגעת אותי כבר. יואו, ביץ! לא, חגי! חגי לא רואה בעיניים. רועי! תראו יותר חברים פה. די, נו פאול, מה זה? סוויצ'י מה הולך פה? גנרול היה פה. פאול, עצר פאול, תעשה לי בתחת קודם. מה? צבי לחץ. בוא'נה, צלם שומר עליך, בוא'נה. וואי בוא. די, רונן, מספיק, שיגעת אותי. התפקיד שלי. טוב, קדימה. וואי, אתם חוצים ממני עדים. אני ניסו. סילם. אדון קובה. טוב, אורן. נו, יאללה. תמסור לו. ככה, סכים. מה אתה מספר? בולדוג! לא מצלם פה! אני ואורן, לא מצלמים פה! הלו! הלו. אני